שלום לכם, מה לעשות? נעשה את זה יותר לאט. שלום לכם, מה לעשות? נשארתם עם המון תותים. למעשה נשארתי עם הרבה יותר תותים שכבר על הפונים. כמה תותים אפשר לאכול? עם שמן, עם סוכר, בלי סוכר. לעשות סורבה. מה שאני אעשה, אני אתחיל עם סוכר, אסנן היטב, נכניס לתוך סיפולוקס, נעשה מזה מקצף ואקפיא את זה בתור מקצף. מי שראה את עוגת גבינה עם שוקולד שלידה, היו שתי עמודות של יוגורט, זה מה שהולך לעשות. אבל הפעם פשוט תראו איך אני עושה את זה. לטחון. תותים. זה לבן. סוכר. עכשיו אני שם סוכר וניל שהוא לא אבקת סוכר, הוא לא מסונן, אלא הוא פשוט מפוסח, אני קורא לזה. עכשיו, למה אני לא עושה איזה אבקה? אחר כך אני מסנן עם המסננת הכי עדינה שיש לי, מסננת משי, כדי ששום גרגל לא ייכנס לתוך הסיפון, כי אחרי זה יש בעיות. כבר הסברתי את זה פעם מה קורה. בקצר, שלוחצים, גרגל שם נתקע ליד הגומייה, ואז הוא כל הזמן מוציא החוץ החומר או גז, והוא צריך לעבור טיפול. לכן אני לא אעשה את זה. אני אחריש לכם את האוזניים, אז אני לא אעשה את זה. ברור שצריך לתרום את זה. מה חסר? לימון, מעט. כן. לימון. שיקצוץ. עכשיו נעביר את זה למסננת הזאת, אבל כמו שאמרתי, רוצה לחבר לה את המשי. למה משי? כי היא הכי עדינה. אוקיי? יפה. ניתן לזה טפטף, ואחר כך נעזור לו. כן, נגרד הכל, חבל כל טיפה נכון. יפה. נצטרך לעזור לו, לטרוק. היות המסננת משי צפופה יותר מדי, נשארתי מסננת פחות צפופה, לא בהרבה. זהו, נדוק דגים. למה אני מחזיר את זה לכאן? לא בא לי יותר להפריד רשתות. עצלות אמרתי? בטח. טוב, לאחר סינון, אפשר לראות פה את הזרעונים של התות, ויש פה גם מקלות וניל וכיוצא בזה. עדיין יש קושי לסנן, והסיבה היא שרוב הנוזלים נמצאים למטה, ופה כבר יותר סמיך. מה שאני אעשה, אני אסחט את המסננת הזאת.
להסיר את המצפטים, היות ויש תמיכה מלמטה, הרשת לא תיפול. בסוף מהצדדים שלו ישפך. בעדינות. משהו פה ברח. זה לא יצא מהצדדים, זה פשוט נסחט על הקירות. עכשיו, אחרי זה אני מוסיף יוגורט, ואחרי יוגורט אני אסנן עוד הפעם. ואז, ריאות ויוגורט, הסינון יהיה יותר טוב, מכיוון שהיוגורט זה נוזלים, סך הכל, ויהיה קל יותר לסנן. זהו, למה רק זה נשאר? כיוון שהרוב נאסרתי משם. ולכן, זהו. עכשיו, כמו שאמרתי, למה זה לא עובר? כי זה גבוה. כמו שאמרתי, עכשיו יוגורט. טוב, עכשיו לזה נוסיף יוגורט. למה לא שמנת 38? כי אני לא רוצה לעשות קצפת, אני רוצה לעשות... מה שקרא קציפת יוגורט אוורירית. זה אומר שזה יהיה ממש אוויר. מדוע? כי כשעשיתי את זה פעם הקודמת עם היוגורט, קיבלתי שתהיה הקצפה וטעיתי. זה לא יקציף, אבל זה יצר קציפה נפלאה, מאוד קלה, מאוד מאוד אוורירית. אמרתי, אם ככה נעשה עוד הפעם. למה אני עושה את זה עם האצבע? כיף ללקק את זה בו. טוב. עוד אחד. טוב, אמרתי, אני אקסיף את זה, אבל מה הבעיה? יש לי פה חומר. אני אקח ובתם לזאת. אני מקווה שאני לא אדיוט גדול מדי, קצת. ציפיתי לכל כך הרבה קציפה, אבל אם היא כבר ישנה, אז לא צריך להכין חדשה. כמו שעושים קציפה של חלבון, לא לשתול. וזה בתוך קופסה גדולה. ולמקפיא. ואז אפשר יהיה לפרוס פרוסות של קציפת תות עם יוגורט. טוב, אם אתם רוצים לדעת מה היה בפנים, היה בדיוק קצפת תות. לא קציפה, קצפת. עם 38. לכן אני גם לא מחזיר את זה חזרה. כלומר, אני לא ממלא את זה שוב בסיפון ושוב שם קצפת. יהיה טוב ככה ונקפיא את זה ככה.
טוב, אם אתם מכינים קציפה כזאת, תרוקנו במקפיא מקום שיוכל לקלוט במיידית את הקציפה הזאת. אחרת, אם זה יעמוד, זה ייפול. זהו, אני לא משחק עם זה יותר. אני שם את זה במקפיא ככה, לא מכסה. אני רוצה שמיידית מכת הקור תפגע בקציפה ותבלום את הנפילה שלה כלפי מטה. צ'או. טוב, ציזיקי. לימון. טוב. לסיום, נכין את הצלחת של ההגשה, או מה שנקרא צלחות, עם המקפה של התותים. אוקיי? זה המקפה של התותים, אחרי כל העמל, והאמת היא שאין יוגה. הנה, לקחנו את הנזות, ניקח משהו קנוי, ואפלים. נניח שניים, נשארין פה עוד שניים, נשים את זה בצד. ניקח את המקפה ולא להרוס את הקופסה ולהתחיל לחפור בתוכה, זה מה שעשה, ו נחתוך פרוסה מהמקפה. נחלחנו פה את הכל, הכל בסדר, נסדר את הכל. כן, כן, עבודה בזמן אמת. זהו. יפה. קצת עבה. נחתוך פה פרוסה. דקה יותר. זהו. עכשיו זה יותר טוב. ניקח את הוואפל השני, נניח עליו. כן, ירטור של קינוח. מה לעשות? לא תמיד אנחנו מוכנים מראש. באמת או לא? יפה. עכשיו, מי שזוכר, מהמתכון של התותים, יש לי פה אבקת פרי אדר, או קליפות של פרי אדר. לכן, מה שנעשה, צריכו לרש, ניקח כפית, נעמיס מעט ונזרה סביב. וגם על. עכשיו, אם נתעקש קצת להוסיף על זה, מה שנעשה הוא דבר כזה. יש לי כאן מצקת קטנה,
נשים עליה קובייה של רציפה, מבאר, נחמם טיפה, לא, ושקט וניצור מלמעלה. אמרנו אלתור, לא? תן זה להתמוסס ושלמבוגרים זה חלטור ושווה ילדים זה נשנוש, כמו שאומרים אצלנו, it's good enough. זהו. יש לי פה מקפא, כל אחד יכול אותו איך שהוא רוצה. וככה מנצלים תותים שהם על סף אובדן. שבת שלום.